Mentira. טוב, אני אגיד כמה דיבורים שעולים בליבי על עניין האישה לרבה, ראש השנה. לדעתי, יש פה דבר שאין בו אח ורע, שאנחנו חיים בעולם גשמי, ובדרך כלל העניינים הגשמיים הם מזיזים את כל הבריאה. בראש השנה אצל הרבים יש משהו ייחודי, שבאים נשמות לשם. הגוף שמגיע לשם של הבני אדם, זה רק נגרר אחרי הנשמות. עכשיו, לא רק שכל אחד, הנשמה שלו נמשכת להגיע לרבה, והגוף הולך ממילא אחרי זה. לא רק כל אחד הוא במצב הזה, יש שם קיבוץ של סוגים רבים של נשמות, שבאים כל אחד ומתקללים אחד בשני, מה שזה דבר ש... וזה דבר שנגלה בעין, זאת אומרת, אפשר בחוש של העין לראות שמדובר בקיבוץ של נשמות. לא צריך להיות צדיק מאוד מאוד גדול בשביל זה. בחוש העין הפשוט, מצד הגשמי יוסרו מן איזה מקום שאף אחד לא ינסה לשמה. ואנשים גם מצד הגשמיות שם סובלים כל מיני עניינים. אנשים באים שם רק בשביל רוחניות. נטו. זה רק בשביל נשמה. ומי שאמר, מה שאדם נושא לאום, על הנשמה שלו רואה דברים ונמשכת, אפילו שאדם לא יכול להסביר את זה לעצמו מצד החירות הגוף שמסתיר הבנת הנשמה, הנשמה היא זו שנמשכת לסלול הרבה. וגם הנשמה של כל אחד איתנו, וההתקללות של כל הנשמות ביחד, זה דבר שהוא לא שייך למציאות של העולם הזה כלל. זאת אומרת, בקיצור, כשהדבר, הארגון לנו ראש השנה, זה תופעה שלא שייכת למציאות הגשמית של הדור הזה. זה פשוט לראות בעיניים ולחוות בגוף ובנפש ובנשמה דבר שהוא שייך בכלל עתיד לבוא, הוא לא שייך לפה בכלל כלל כלל. וזה קורה פה ועכשיו. וזה נס גדול שדבר ששייך לעתיד לבוא, קורה פה ועכשיו. זה אחד הפלאות של הרבי, שהוא ממשיך אורות ומקומות גבוהים ששייכים אותי לבוא לתוך המציאות שלנו. ובאומן ראש השנה הדברים האלה נראים בעין ובחוש העניינים, שאני יכול למשש את זה ולראות את זה. גם כל אחד על עצמו וגם כולם. ומילא גם המושג הזה של תיקון נשמות, שהרבי דיבר על זה, שהרבי לקח עצמו לטפל בנשמות, ואמר שבראש השנה יכול לעשות את זה ביותר, אז רואים את זה בראש השנה. וגם כל אחד, אם בא עם הכנה כזאת, שעכשיו זה עניין של הנשמה שלי נטו, ששולפים את האדם מהבית שלו, מהסביבה שלו, לוקחים אותו למקום זר, מנוכר, רע, אנשים רעים שם, מסביבה לא תומכת, וגם תנאים קשים. ולמרות זה באים אנשים ומשלמים הרבה כסף בזה, זה מצד שנשמה מרגישה את זה, נשמה חשה את זה. וזו חוויה שרק בזמן בית המקדש היה מציאות כזאת, שהנשמה של אדם עכשיו היא המציאות. בבית המקדש הנשמה זה המציאות, והגוף הוא הדבר הנתפר. אנחנו חיים ביום יום, בדיוק מציאות הפוכה, שהגוף זה המציאות, והנשמה, זה דבר שאנחנו מחפשים אותו, רוצים אותו, אבל זה לא המציאות. וברור לנו ששם זה המציאות, הנשמה היא המציאות. וזה דבר גדול מאוד. וזה, האור הזה, אדם צריך להמשיך אותו, יכול להמשיך אותו כל השנה, שישאר לו, שאדם ידע טוב טוב, כל אחד, ובוטליות, מה הוא באמת, הוא באמת, זה חתיכת נשמה, זה מה שהוא באמת. חברת תורה כבית כתבה לחלק ראשון, שאדם אומר, אני הכוונה לנשמה, וזה עד ההתקרבות לצדיקים אמיתיים. וזה שייך לכל אדם אדם, זה לא קשור איזה עידאו ואיזה קהילאו, העניינים של נשמות זה כבר יצא מצד הגבולות האלה, הרגילים שאנחנו נמצאים פה בעולם הזה. מצד הנשמות זה דבר לא מוגבל, לכן זה שייך לכל אחד, ורואים את זה כמו שאנחנו רואים את זה היום, אנחנו נראה עוד יותר כל הזנים, כל המינים, כל האנשים מגיעים לאומר, כי זה עניין של נשמות, והנשמות זה לא שייך בכלל. כל ההבדלים האלה כל כך כמו שאנחנו רואים פה היום, ובפרט שהרבה הוא נשמה כללית, לכן כל הנשמות התחלות בו ונמשכות אליו.
כל אחד מרגיש שהרבה מבין אותו, אפילו זמשים רבים ומשונים, רק מזה אפשר לראות מה זה גדולת הצדיק. הרבה אומר, בראש השנה אפשר לראות את גדולת הצדיק. שיש נשמה כזאת גדולה שיכולה לגעת בכל אחד, לחוש כל אחד, אנשים רבים ומשונים וכו' וכו'. אז בראש השנה האדם אחר יכול לראות את הגדולה של הצדיק יותר משל כל השנה כולה, ולזכות להערת הנשמה, לתיקון שזה לא שייך כלל למציאות של עולם הזה, רק עתיד לבוא, ועל ידי זה הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שעל ידי המשכת האור הזה שעתיד לבוא לפה, על ידי זה מקרבים גופה שעתיד לבוא תהיה מציאות, שזה הגאולה מתפתחת לבוא מגרם ממנו.